שלום, הייתם פעם בדייט ראשון, נכון? מה מחפשים שם? מה עושים שם? מה כל הקטע הזה של הדייט הראשון? מה? מאיפה הבאתם לי את זה? קנה לי גאון, בית הספר לזוגיות בו יקרלה, ואני רוצה לתת לכם את הדרך בין הדייט הראשון לחתונה, הקו הישר, איך זה עובד. אז כדי להגיע לחתונה צריך, זאת אומרת, שלושה דברים. הבירור השכלי, הבירור המנטלי, והבירור הרגשי, אוקיי? הבירור השכלי, זה שאני יודע את כל מה שצריך על הצד השני, יודעת עליי הכל, על המשפחה, על הדרך חיים, רמה דתית, שאיפות חיים, רמה אינטלקטואלית, הרבה דברים שאני מכניס בפנים, זה הבירור השכלי, כמו שאנחנו יודעים אותו, את כל השאלות, וכמו שבמשחק של הכרטיס דייט, 100 קלפים, המון המון שאלות, אתם תכירו את הצד השני בצורה מקסימלית ובזמן שהוא מינימלי. אז זה הבירור השכלי. הדבר השני, השני ככה, זה שהבירור המנטלי. כלומר, אחרי שהחלטנו ששנינו באותה רמה דתית, שנינו שייכים לאותה קבוצה באוכלוסייה, שנינו רוצים אותו סוג חינוך לילדים, צריך לראות שאנחנו מסתדרים אחד עם השני, שאנחנו מסתדרים אחד על אחד, אוקיי? זה תלוי באופי, במידות, לפעמים גם בעדה, ברקע מאיפה הוא בא, מאיפה היא באה, זה הביאור המנטלי. מתוך זה הדבר השלישי הוא הביאור ה... הדבר השלישי, שלישי, ככה. הוא אם יש בינינו בירור רגשי עם הרגש מתחיל לעלות, או שאולי אנחנו מכירים אחד השני מצוין אבל הרגש הולך ונתקע. יש תשובות גם לכל דבר ודבר, לכל שלב ושלב, אם הוא נתקע מה עושים ואיך עושים, אני לא ארחיב על זה עכשיו בפינה הקצרה הזאת, אבל אני רוצה להגיד לכם שהטעות שלא פעם אני פוגש שאנשים עושים זה שעוד בדייט הראשון מחפשים את הרגש, מחפשים איזשהו קליק נסתר, איזה משהו כזה שאי אפשר להגדיר אותו, אבל אם הוא לא שם, אז כנראה שזה לא מתאים. וחכי רגע, בחורה, את לא יודעת עליו עוד שום דבר שתגידי שזה לא מתאים. צריך בירור שכלי, בירור מנטלי, מתוך ככה בירור רגשי. מי שמנסה להרגיש את הרגש עוד בהתחלה, גם לא מכיר את האישיות של הצד השני והם מפספס אותו. זה דבר אחד. דבר שני זה, זה שתמיד הוא יחזור לאותה נקודה וזה יעלה לו בעוד דייט ועוד דייט ועוד דייט, כי הוא יגיד, או היא תגיד, לא מצאתי את האדם הנכון. רגש אמור לבוא כתוצאה של היכרות מעמיקה, זה לא יבוא מיד בתחילת הקשר. טעות שלא פעם אנשים עושים זה שלא שומרים שמירת נגיעה. ואז יש מגע פיזי, סף הרגש עולה, חושבים הנה יש לנו רגשות, הלב שלנו פועם חזק, אנחנו קשורים אחד לשני, ובעצם עולים למעלה למעלה, אבל זה חלול. זה חלול כי לא בנינו את ההיכרות המעמיקה שבינינו. היכרות צריכה לעבור בירור שכלי, בירור מנטלי, בירור רגשי, ומתוך כך להתקדם לחתונה, לא לשים את הרגש בראש ואחר כך אולי אפילו להתאהב באדם הלא נכון, ואז או שקשה להיפרד, או שמתחתנים עם האדם הלא נכון, שזה עוד יותר בעיה. שמח לתת לכם גם את הטיפ הזה, כאן אלי גרון, בית הספר לזוגיות בו יקלה, בהצלחה לכולם.